ברשותכם, בקצרה, אני אמשיך מה שהרב התחיל, ברוך השם. יש בדומה לזה, שאלו המפרשים, משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, אתה העם הזה חטאה גדולה. וידוע שאין לנו סניגור בעולם כמו משה רבנו. והפסוק אומר שהגאונה בעתיד, מה זה בעתיד? הלילה בעזרת השם, תהיה בזכותו, שנאמר מוניך לימין משה, זרוע תפארתו. והתורה אומרת, עד כי ירוש שילו ולא יקהת עמים, אומר זוהר הקדוש, שילו, אם תחבר למד היות, יהיה מן, אותיות משה. עד כי ירו משה ולא יקהת עמים, אז הוא יהיה הגואל, כי הוא גואל ראשון, הוא גואל אחרון. עכשיו, ידוע שהוא עושה דיגור הכי גדול בעולם. איך הוא אומר לקדוש ברוך הוא, בזמן חטא העגל, אנא, חטא העם הזה, חטאה גדולה. תדעי לך שאתה לוקח עורך דין, להפוך. ושלא תצטרכו ולא נצטרך אף אחד מאיתנו. והעורך דין בא לבית המשפט ואומר לפני השופט, אדוני השופט, הנאשם הזה עשה עבירה גדולה. אוי, ומי אני לא הולך מפה. היום הוא לא אמר לה, עשה מהרוף, תשתקי. וואי, זה רע השנייה, בוקר טוב. שהוא אומר לתורה לשתוק, אף אחד לא מדבר, לא מצייף. אמר לה איזה אישה, לא יודע מה עשתה, לא יגיז אותו, תשתקי, הוא עשה כל המדינה. אין לה מה לעשות, הקדוש ברוך הוא מראה לנו מה, איזה שקר אנחנו נמצאים. אז בקיצור, נגרש אותו צורך דין, נכון? מה הוא אומר, זה עבירה גדולה. אלא, אמרו המפרשים, דבר פלא פלאים. אמר משה רבנו לתנו של עולם, אם ישראל היו אומרים, נו, אז מה כבר עשינו? עשינו עגל. היה לנו קצת זהב מיותר, ועשינו עגל. אז זה באמת כבר מתחיל להיות זלזול בחוק, זלזול בהלכה, זה באמת מצב מדאיג. או חולה, לא לכן, לא יבוא ולא יהיה עם ישראל, שהוא חולה באיזה מעלה קצת רצינית, והוא מזלזל, או הרופא מזלזל, ככה יתנתן המצב שלו. אבל כשתוסיף את העניין חם ורציני, אז זה באמת נהיה במקום. זה אותו דבר מחינוך ילד. חינוך ילד, אם ילד מוציא מהפה מילה לא יפה, איך שהוציא בפעם הראשונה, וואי, איך זה יכול להיות? אתה ילד הכי טוב בעולם, אתה הכי צדיק, אתה הכי נקי, איך הוצאת מילה כזאת? ממי שמע אתה את זה? אוי ואבוי, תשטוף את הפה, שבע פעמים. לא, זה לא היה טוב, צריך מים פושרים, צריך כמה עם קוביות קבע, צריך מים חמים, צריך... וכל היום לדבר על זה, בתשפוט הארץ, יותר לא יחזור על עצמו. אבל עכשיו אומרים, נו, הוא ילד. זה דומה לזה, בתנא דבי אליהו, משהו מדהים בתנא דבי אליהו. שם אליהו הנביא אומר, נחרד את המקדש שהוא עלינו בפעם הראשונה, שהתפלל במדינת בימים. אז היו בבבל, בזמנם, השליח ציבור, הוא היה אומר את כל התפילה וכולם שומעים אותנו. ככה לא היו סיפורים אפילו. אז הגיעו להדל, מה הם עושים? עד היום התימנים שהגיעו, יש להם מנהגים אורגינליים. כמו לפני 3,000 שנים. הוא אומר, החזן, הללויה, לא עבדי אדוני, ויוצא אדוני, כולם צועקים, הללויה. וכן, אם שלום היום ברח לאתר העולם, הללויה. ככה היה בזמן התלמוד. מזמן המשנה, עוד יותר מוקדם. אז היו צועקים כולם על הלויה. היה שם ילד אחד, שהיה צוחק אחריה, וחס ושלום, סולמה היה אומר, חם אלו, חס ושלום. יום אחד, אמרו לו, הנשיאים שם, הלו, הילד שלך,
מפריע. זה אומר, דברי חירוף ידידות. אמר להם, ומה יש? ילד הוא, ישחק. כמה שממשיך אליהו נביא ואומר, לא עברו שנים מועטות. ועלו לארץ ישראל, מאותה משפחה היו 17 איש כולם מתו, ולא נשאר מהם רק אחד חיגר ושוטר. להראות כמה חמור שאדם מזלזל בחינוך של ילד כשהוא קטן. זה פשוט התראה לנו לדעת להתפעל מכל דבר. וזה עושה גם רושם על ילד. הוא רואה שנגדי, ולא כל דבר עובר בשתיקה. לא צריך לדעת לעשות מזה מאומה. או שהוא עשה דבר טוב, לא, איזה מצווה, ולספר לכולם, אתה יודע מה עשה העין הזה? איזה יום איך הוא התפלל, איך תפס את הסידור. הוא זה עושה הפשק. דבר ידוע, זה גורם שאדם לומד ורואה שמשכן אותו, אז הוא כך כותב הרב שחוכמה עליו שלום. כותב, יש לו בסוף הספר כל מיני מדורים, למשל עניין של מצוות, עניין של תפילה, נושאים שהוא הביא עליהם כל מיני מאמרים. שם הוא כותב דבר מדהים, זה כשראיתי את זה, הרצתי הרבה קופיות. כשהייתי ילד אני זוכר שהיו החכמים הזקנים שרואים מישהו עושה דבר לא יפה, אז אומר לילדים את הדברים, הוא עושה דבר לא יפה. או מישהו עושה דבר טוב, ורואים, עשה דבר טוב. ואני, האמת, אגיד לכם, ביני לבין עצמי, כשהייתי ילד, אמרתי, מה, זה לא לשון הרע, זה לא גנאי, זה לא... נשמע לא טוב, כאילו ביקורתי כזה, אבל בא הרב של חוכמה וכותב, שחינוך של ילד, כשאבא הולך ברחוב, או בבית הכנסת, או בכל מקום שלו, והאדם עושה איזה מצווה, ישבחן בפניו. אדם, תראה איזה יהודי טוב זה. תראה איזה צדיק, תסתכל. הוא בא מעשרה ראשונים. תראה איך הוא מתנהג בבית הכנסת. תסתכל איך הוא משתחווה מול האחד. אז הילד רואה שאני משבח אחד כזה, מתפעל, מתחיל להעתיק את ההנהגה הזאת. אבל כשאתה לא מגיב, לא, הוא גם לא מגיב. מעשה הרוב, סימן לפנים, והוא הדין להפך, הוא אומר, לא יש חוכמה. והיית אדם שעשה מעשה לא יפה, יגננו בפניו. וכמה דבר יגונה הדבר הזה. יש דבר לא טוב. רק, בא משה רבנו, חוזר למשה רבנו עליו שלנו. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אנא, אתה עם זה הדעת גדולה, הם יודעים ומכירים בטעות שהם עשו. יותר לא ינפשו ויעשו את זה שלי. מיד הינחם השם, על הרעה אשר תיתן לעשות לעמו, ככה עשה בחוכמה להוריד את הכעס והזעם שהיה כאן בבית. לא שלום זורם בו, לא. אלא יש שם מקטרק שכל הזמן הוא מחפש איך לדבר, איך לקטרק. וצריך מישהו שיעמוד בפרץ ויחתום ויסתום פי, כמו שאנחנו אומרים, חתום בשטן, ואז תנהל. זה עוד פה בגדון, ויעמוד מלאך וניצור את צדיקנו. מי זה? זה מתת שר הפנים, שהוא מלאך ממונה להגיד צנדוגיה על ישראל, הוא מטה כלפי חסד. כן שמו מטה, רש רב נון, מטה, תאמין לכאן, תאמין לכאן. אז אם כן, מכאן ראינו שזה העניין של נושא. זה רציתי להשכין בדברי הרב היקר, שנהניתי לשמוע אותו, שם יאריך ימר, שיזכה להשכין תורה ולאדירה. תדעו שהעיר החובות, כל פעם שאני מגיע לכאן, אני מתרגש מחדש, לפני שהיא מאוד מזכירה לי את ירושלים. אנשי רחובות, אני קורא להם ירושלים.
כי בהרבה דברים מהנהגות, זה לא מהיום, 50 שנה ו-60 שנה, הרבה מנהגים של ירושלים, רחובות, רחובות, העתיקה, זה אורגינל, זה לא פרק. זה לא פרק. זה ירושלים, זה כאן. גם פתח תקווה יש לה קצת דמיון למנהגי ירושלים. אז תמשיכו, תחזיקו, ותשלחו ותסגסגו, וגם ברוך השם פה זו עיר בלי פוליטיקה. זה מה שאני אהבתי. בכל שכבות הציבור, כל מתפלל בתי הכנסת, אהבה ואחווה, שלום ורעות ואין מזמן. תמיד יהיה כך. לא רוצה לומר, תמיד יהיה שלום, אהבה ואחווה, ועל ידי זה יהיו שמורים תמיד. תמיד. אצלכם נעשה את כן. וסתם, צחק אבינו פה עוד מעט, אנחנו נקרא, כי חיים אדוני לנו ובראינו בארץ. עלי הפלישתי ממח שמש, היו רבים איתו, הכל באר והכל זה, כך אומר המדרש. הוא היה חופר בארות לטהרה, מקוואות, עושה מקוואות. והם מחשמה, סתרו פלישתים והם מלאו מעפר. עד שבסוף מצא את הבאר מים, ואומר, תרחיב השם לנו, פרינו בארץ, פרינו, זה מרמז. שסתם לנו בזה, קריאת רגיעה. על ידי שיש טהרה, יש קריאת רגיעה. כך אמרה שמרה על הפסוק, תן חלק לשבעה וגם לשמונה. תן אמרה, מה זה? איזה חלק לשבעה? ואיזה שמונה מדובר פה בפסוק? זה מקרב. על מה הוא מדבר? אלא אומר הנס, תן חלק לשבעה, שבע ברכות, שבע ימים, ואחר כך אתה תשמור שבעה נקיים, אני אתן לך בן שתמול אותו לשמונה ימים. אז תקבל גם שמונה, כי אחרי שבע יבוא שמונה. אז זה אותו סוף. זה אותו עניין. ולכן, רבותיי, כל הפרשיות האלה, אנחנו קוראים עכשיו, בתחילת שנה, כך כותב הרמב"ן נחמני, הוא נקרא ספר הזה, ספר בראשית, ספר האמונה, כי זה נוטיע בנו אמונה. ומה העניין? העניין הוא כזה, שיש מדרש מאוד מעלה, מאוד, שמעמיד פה קצת תמיה. דברים מאוד מעניינים. מדרש אומר, על אותו מהלך שדיברנו בהתחלה, בזמן שהיה עגל, היה הקדוש הזה, למעשה הגמרא שלנו אומרת, הגמרא אומרת דבר, והמדרש אומר עוד. הגמרא אומרת שהלוחות אורכן שישה טפחים, ברוחבן שישה. כל טפח היום זה 8 סנטימטר. אז אורכן שישה טפחים, ברוחבן שישה. כביכול, זאת אומרת הגמרא, היו בידיו של הקדוש ברוך הוא 2 טפחים, ובידיו של משה 2 טפחים. כי כתוב, ויתן אל משה כחלותו לדבר עמו. אז שנותנים משהו, אתה מחזיק מצד, והנותן מצד שני, ככה היה הנושא רגיל. ו2 טפחים באמצע. טוב, מה זה 6 טפחים? תגידו לי, יש למעלה טפח, יש למעלה מידה, יש אורך, יש בכלל לוח. הרי אני רוצה, תסלחו לי שאני רגע יוצא מהנושא, אבל זה קשור לנושא. אנחנו, שמציירים לוחות, פה איך הלוחות כאן, הנה, עבודות למעלה. אתם לא התפלקלתם. בני ברק עשו דבר חדש. עושים את זה שטוח, וזה טעות שטוח. למה? מה המקור? אז הם טענו, היה איזה חכם אחד, מהיבה מכבודו. בלי לראות, בלי לעיין, בלי לדעת, הוכיח מה שהוכיח, הוא לא צודק, ואני אגיד לכם מה. כל הלכות שלנו, תסתכלו בכל הציורים העתיקים, למעלה עגול. למה זה עגול? אז הם טענו, בא מישהו ואמר, מה? זה בא חלילה חלילה מהנצרות. כי מצאו ציירים עתיקים לפני מאות שנים ואפילו 1,000 שנים, שהם היו מציירים את זה כך.
וכאילו אני ואתה העתקנו אותו. הפוך על הפוך, הם גנבו מאיתנו את הציור. למה אתה אומר כך? והרבה דברים זה כך, הגויים לקחו מאיתנו. אז הם התחילו להוציא, זה התחיל בדור החדש. ב-40 שנים האחרונות, לא רוצה להזכיר, זה חוגים מסוימים, מציירים בחוד למעלה שטוח. אז למה זה הגויים? זו השאלה. התשובה היא זו. יש זוהר מפורש בפרשת יתרו, דף צני ג', כך אומר בשמעון בר יוחאי. הוא שאל השאלה שאני הזכרתי כעת, הלא אין למה לנוח. שומע, תשמע חמודי, תשמע את זה. תשמע את זה רגע. הלא אין למה, יש למה לנוחות, כלום. אוויר, זה אור, אנחנו לא מבינים מה זה. אומר הזוהר, רבי שמעון אומר, שהלוחות שירדו, ירדו כמין שתי טיפות של מים. ואפילו מים אין שם, אבל כשזה הגיע לחלל של האוויר, של כדור הארץ, זה נהיה מים. ואז הוא ירד למטה, כך אומר רבי שמעון, זה נקרש, הגליט, נהיה כמו פתיתי שלג או פתיתי ברד וכדומה. כשזה מגיע לפה זה הגליט. אז כשזה הגיע לארץ, למטה נהיה שטוח, ולמעלה, נשאר הכל, כטיפת מים נהיה עגולה. זה המשל, וכך כתב הרמ"ן שהגדול המקובלים רבו של רבנו הארי, רבנו משה קורדבירו, זכותו תגן עלינו על כל ישראל. כך הוא כותב, שם בספר אור החמה, על הקטע הזה בזוהר שאמרתי לכם, הוא אומר שלכן הלוחות הן עגולות מלמעלה. הנה הוא כתב את זה 500 שנה. אז מכאן, זה המקור שאנחנו, יום אחד פגשתי אפילו הרב נויגרשל במאפייה של הלחמניות ביום שישי. באתי לקנות, גם הוא קנה. אז הוא אומר לי, זה נכון, הרב, אמרתי לו, כן, כך וכך וכך, כך שמח, אמר לי, תודה רבה ועליו. אז פשוט צריך לדעת, כתוב, אז מצאת, תגיד את זה לאחרים. אז מכאן הלוחות היו, אז עוד פעם השאלה שלנו חוזרת. שישה טפחים, יש שם טפחים, מה זה זה? הנה בא מדרש, והמדרש הוא משלים את דברי הגמרא. מדרש אומר על מה שכתב רש"י בתחילת ספר בראשית, אמר רבי יצחק, לא היה צריך להתחיל את התורה אלא מהחודש הזה לכם. למה התחיל בראשית? משום כוח מעשיו בגיל נעמוד. זאת אומרת, תורה וספר חוקים. זה לא ספר של היסטוריה ולא ספר של סיפורים. זה ספר שבא להגיד לי מה מותר ומה אסור. פירוש המילה תורה, הוראה. הוא מורה לך. התורה מורה לנו מה עלינו לעשות. מה אני עושה ביום, מה אני עושה בלילה, מה עושה שחרית, מה עושה בשבת, מה עושה בחול וכו'. אז באמת התורה הייתה צריכה להתחיל, המצווה הראשונה שניתנה לישראל הייתה החודש שעושה בחסד. אלא רש"י ממשיך, משום כוח מעשה לבין לעמוד את ה... רש"י פה הוא רומז משהו ומסתיר, כי הוא היה ידוע, היה גדול בקבלה. מה העניין? העניין הזה, שהמדרש אומר, שבשעה שעשו ישראל את העגל, אז הקדוש ברוך הוא משך את הלוחות חזרה, היו בידיים של משה, אבל משך אותם חזרה. ואם לא שהמדרש אומר, היה אסור לי לומר, משה, מושך בחזרה. כמו להבדיל שניים שנאבקים ביניהם. זה מכאן וזה מכאן. והקדוש ברוך הוא משך אצלו מהשלושה טפחים, משך כבר שניים, ומשה לא היה בידו, רק ארבע. בסוף משה רבנו התחנן וסחב עוד, התעקש, לקח חמישה טפחים, כך אומר המדרש, וטפח אחד נשאר בידיו של הקדוש ברוך הוא. המדרש הזה תמוה, מה זה?
וגם לכאורה זה סותר את הגמרא. מה שלנו אומרת שהלוחות עומקם שישה טפחים. ופתאום המדרש בא ואומר שהיה מאבק, והקדוש ברוך הוא לקח שתיים בהתחלה, אחר כך משה חטף ולקח חמש. אלא הסוד הוא בבתי, הגוע עצמו חמישה מלפת תורה, זה החמישה טפחים. והחומש הראשון מתחיל בבראשית. כל המפרשים שואלים, למה זה מתחיל בבית? אז יש כל מיני פירושים, אני לא נכנס לזה כרגע. סימן של ברוך, והאות א' עמדה מהצד, אמרנו רק את הסופו, אל תדאגי, אני אתחיל בך את עשרת הדברות, אנוכי, אשר לוקחך, אבל ראיתי פירוש נפלא מאוד בשם רבנו הארי, הרב קורבן נתנאל מביא את זה, הוא אומר כך. הוא אומר, דע, שיש לנו עוד חומש שישי, שאנחנו לא יודעים אותו. ונדע אותו לעתיד לבוא, כשיבנה את המקדש. מה יש בחומש השישי? זה תורה מתחילה באלף עולם הצילות. תורה שלנו היום היא בבית עולם הבריאה. אז אתה רואה את כל ההיסטוריה, איך נברא השמיים והארץ, ובקושי אנחנו מבינים שהמון שאלות ומבוכות על ששת ימי בראשית, ולא, זה לא ימים שלנו ולא שעות שלנו, למה, איך יכול להיות ביום שישי, אז נברא אדם, וכל התהליכים שעה אחרי שעה, היה גולם ושם לו נשמה, ואחר כך הוא קם, הפיר עליו תרדמה, אחר כך לקח את חווה ועשה אותה, ואחר עשה חתונה. מה הולך פה? איך זה מסתדר? ואחר כך הלכו יחד והיא הרתה, אחר כך הולידה. הכל היה ביום שישי. זה לא זמן שלנו. זה זמן נצח. לא יודע, אולי מיליון השנים, אני לא יודע מה. אין לנו זה הספר. והרמב"ן גם כותב על זה, שזה לא פשט. גם בזוהר, מפורש. זה לא, זה רק להכניס אותנו לאיזו מסגרת של שישה ימים. עדיין לא היה זמן. עד האדם הראשון נברא ונכנסה שבת, התחיל להיות כניסת שבת, יציאת שבת. לפני זה היה איזו קבוצת זמן שנקראת יום אחד. קבוצה שנקראת יום שני. זה לא שעות שלנו, זה לא 24 שעות שלנו. לכן, אורך חושב המשמשי בהרמוניה, ועד שבא האדם הראשון ביום שישי, ואז הוא התפלל, המצעים צמחו, המאורות ניתנו, ועוד ועוד ועוד. עכשיו, תארו לכם, כשהיה מעשה העגל, הקדוש ברוך הוא רצה לשלול מאיתנו, חלילה, את ספר בראשית. לא היה לנו את ספר בראשית. אלא היינו מתחילים תורה מפרשת בו. ויאמר אדוני משה בן אהרון בארץ מצרים לאמור, החודש הזה לכם, ראש חודשים, ראשון הוא לכם, לחודשי השנה. ככה היה מתחיל. עכשיו האדם רוצה לדעת מי זה משה, מי היה אבא שלו, מה הייתה ההיסטוריה שלו, איך תדע. איך תדע. ועדיין לא יודעים. ואחר כך התורה מזכירה את אברהם, יצחק, יעקב. מי זה אברהם? מה הוא עשה? מה היו מעשיו? היו צריכים דברי אגדה, מדרשים. כן, מי זה עשיו בכלל? מה עובדיה הנביא? איזה מילים. הוא מצאצאיו של עשיו, גר היה, ואומר, הנה קטון נתתיך בגויים, בזוי. אתה מאוד, מדבר על עשיו הרבה שלו, עשיו, משטר עשיו, זה סבא של פוטין. תאר לך, בא עובדי הנביא, מקלל אותו, ואחר כך אומר, ועלו משה, ועציון פוטר עשיו, עוד איזה דברים נוראים. אז, ואת עשיו שנאתי, ואוהב את יעקב, את עשיו שנאתי, עלי לא יודעים. אז הקדוש ברוך הוא רצה לשלול, להתחיל תורה רק מהלכות. בראשית לא תקבלו. חלילה, למה?
יענו אמנתם בי בגלל שחטאו בעגל, אז עכשיו לא יהיה ספר בראשית. משה רבנו אמר, רואי ואבוי מה יהיה? רוצה ספר בראשית, ומשה רבנו רצה עוד יותר. יש עוד חומש שהוא נסתר, זה לעתיד לבוא, אנחנו נלמד אותו. זה ספר שמתחיל באלף, אפילו שם אין לו. זה תינוק שעוד לא נולד, אנחנו לא יודעים מי הוא. זה רק למעלה ולעתיד לבוא. זה תורה של אור של יום ראשון ששת ימי בראשית. זה נעלם. ומה יש שם? מותר להגיד מה יש שם, כי כתוב, יש שם כל הסודות איך ברא השם שמיים וארץ. ומי שהיה יודע את החומש הזה, יכול לברוא בני אדם, יכול לשנות את העולמות, יכול להתערב בבריאה, יכול להזיז את כל כדור הארץ ממקום למקום, לעשות נפלאות. הבבות של היום היו משלמים הון עתק בשביל רק איזה קוצו של להיות משם. ובכל זאת צוחקים על הנשים, מה נעשה? ככה, הוא ואופי הם מתחלפים, ואף פעם לא נגמרים, אבל זהו, טוב. אז תאר לך שלא, שאין לנו היום את התורה של עולם האצילות, היא נסתרת והיא לא מצויה. אז יש לך כל מיני ספרים של קשקשים, סליחה שאני אומר כך, שהרב הזה כן ידע, והאדמו"ר הזה כן ידע, לא היה ולא נברא שום בריאה בעולם וידע, רק משה רבנו. ואת זה הוא לא העביר הלאה, כי היה אסור. אחרי מעשה העגל, סתום. לעתיד לבוא, שיהיו המתים, יקומו, יבוא הקדוש ברוך הוא וילמד אותנו תורה. עכשיו, זו השאלה שכולם שואלים, מה זה הזוהר שואל? כשהקדוש ברוך הוא מלמד, אז מה מיוחד בזה? שאתה לא שוכח את מה שהוא אומר. אז תגידי, אם אני לא שוכח, איזה הנאה יש בלימוד? היום אני שוכח, אז אני חוזר עוד פעם, או אני מוצא את זה בעוד איזה ספר פה, בספר שם. לכן כל הספרים או כל התורה היא קבועה. יש לך מספר ספרים מסוים, נגיד חצי מיליון ספרים, טוב, בעולם. אני, יבוא אדם בעל זיכרון אדיר, יקרא אותם, די, לא יהיה לו יותר מה לעשות. לא יהיה לו יותר מה לעשות, אז אין הנאה. לעתיד לבוא, הכל יהיה נצחי. תאר לך, אנחנו נלמד משהו, שום קושיה לא תהיה, אלא רק כי הקדוש ברוך הוא ילמד אותנו. איפה למדנו? הנביא אומר, ולא יקנף עוד מוריך, והיו עיניך רואות את מוריך. מי זה המורה? הקדוש ברוך הוא. היום אנחנו לא רואים אותו, ולא יקנף. מה זה יקנף? לעשות כנפיים. כמו הכנפיים מכסות על העוף, אז הן מגנות על היונה, על העוף. היום, כביכול, הקדוש ברוך הוא מכוסה. במופלא לך אל תדרוש, במכוסה לך אל תדרוש, במופלא לך אל תחקור, מה נעשה? בעתיד לבוא, אנחנו נראה אותו. פסוק אומר, כי עין בעין יראו בשוב אדוני ציון. אז נראה אותו, והוא יושב וילמד אותנו תורה. די, כל הרבנים מפוטרים. אמרנו, לא שלחו בעצמו, מלמד את כולם, קטנים וגדולים. וכל מה שאנחנו לומדים ממנו, הכל בהיר, מובן, ברור, אמיתי. אתה רואה את זה בעיניים. ולא רק זה, אלא כל מה שאתה לומד ממנו, אתה לא שוכח. וכל שנייה יש חידוש שלא היה מקודם. זה ככה זוהר סורן, עכשיו הנפטרים למעלה. כתוב, הגמרא אומרת עליהם, וגם בהרבה מקומות בזוהר, מפרשים, צדיקים יושבים בעטרותיהם וראשיהם ונהנים מזיו השכינה. מה זה? מה הם עושים שם כל הזמן? היה פעם, זה הזכיר לי סיפור, בא איש אחד אצל אבא שלי, לפני איזה 50 שנה, הייתי ילד. אז הוא אומר לו, הרב, אבא שלי נפטר לפני 17 שנים.
והוא היה צדיק, איש ירא אלוקים. אף פעם לא בא אליי בחלום. למה? מה לא בא אליי? לא אליי. תגיד לי, אבא שלך, אתה חושב, הוא משועמם למעלה? אין לו מה לעשות, רק לבוא אליך בלילה, למיטה, לבלבל לך את המוח. אמר לו, למה? יש הרבה שחולמים. אמר להם, חולמים, כן, אתה צודק. הם באמת חולמים. אמר לו, תדע, הנפטרים שם למעלה, כל שנייה, נו, אני אברך אותך אחר כך. כל שנייה, הם רואים אור שלא היה לפני כן. אז הם מרותקים, לא יכולים לעזוב שם למעלה אפילו לשנייה. וכל רגע יש אור אחר שלא היה רגע לפני כן. וזה החידושים שהם רואים שם. זה מי תענוג, אי אפשר לתאר אותו. צדיקים יושבים בעטרותיהם וראשיהם ונהנים מזיו השכינה. כמה זה? אז זה יהיה עתיד לבוא. עתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא ילמד אותנו, וכל רגע יראה לנו מין אורות כאלה מרתקים שלא ראינו אותם אף פעם. וגם הוא לא הראה לנו אותם. כל שנייה יש משהו אחר, מתחלק, כמו שמערכת הכוכבים, וחומר בן אורי. מי שמבין בכוכבים ובאסטרונומיה, זה מרתק, כי אין שנייה דומה לחברתה. הם הולכים במסלולים שונים ולפעמים בלתי צפויים. יש כאלה שיש להם מסלולים גבוהים, אז יכולים לדעת מראש אם יש ליקוי, ליקוי חמה, ליקוי לבנה, וכו' וכו' וכו'. אבל יש המון כוכבים שהם כל אחד יש לו מסלול שלו ואף אחד לא מתנקש בשני. זה מרתק. למה זה ככה? להראות מה קורה למעלה יותר, מעל הכוכבים. כמו שהוציא הקדוש את אברהם אבינו, יוצא אותו החוצה. מה נוצא מהצטגנינות שלך? ויאמר הבטנה, השמיים אספו הכוכבים, את יכולה לספור אותם. ויאמר, לא כל יצריך. אז זה, האור למעלה משתנה כל שנייה, וזה מרתק בצורה שאי אפשר לתאר. זה המזון שאנחנו נהיה ניזונים ממנו לעתיד לבוא. זה הנאה. אז בערב עכשיו הבנת? אז התורה הזאת, זו התורה הנצחית האמיתית שלא משתנה, שהיא ישנה חומש הנוסף. עכשיו משה רבנו הציל לנו את ספר בראשית. לפחות יש לנו שמה, אתה יודע מה היה כמה ימים ברא השם את השמיים ואת הארץ, מה בכל יום נברא, ולילד בגן היום יודע. יש להם שיר מה ברא השם ביום הראשון, מה ברא השם ביום השני, וכן זה הדרך. זה מכאן אנחנו רואים את כוחו וגבורתו של בורא העולמים. עוד דבר אחד, עכשיו אני רוצה לכבוד לך סיפור, שלא תעשה לנו קצת בעיות. יש, היה רב סעדיה גאון, שמעת עליו, רב סעדיה גאון? שמעת פעם את השם הזה? לא, כן, לא. מה אין לכם פה סעדיה ברחובות? יש. סעדיה לא גאון. אה? סעדיה לא גאון. היהודים כולם גאונים, מה קרה לך? אז היה רב סעדיה גאון על השלום. הוא היה ראש רבני ישראל בדורו. לפני 1,100 שנה. והיה חריף מאוד. והיה נכנס ויוצא בבית המלך. והמלך, כל שאלה שהייתה לו, היה מגיש אותו, אותה בתנ"ך, הוא היה משיב לו הכל בצורה ברורה ומשכנעת. לא היה כמוהו. הרי הוא הראשון שחיבר סידור, סידור רב סעדיה גאון, יש לנו אותו. כתב תופעו בערבית, כדי שהעולם, אפילו אלה שלא יודעים תורה, יבינו את ה... אז יש אותו היום בכתב יד נושן, צילום כתב יד נושן, טור אחד בלשון הקודש וטור לידו בערבית. מדהים. ועליו מסתמכים הרבה דברים בלפרש כל מיני פירושים, מה זה, מה
אז שם היה איתו מעשה, יום אחד ישב עם המלך, והייתה איזו סעודה, כמובן רב צדק עוד לא אוכל רק פירות או ירקות טעים, ושוקים שם, כל אחד אומר איזה דברי חוכמה ואיזה. טוב, המלך שתה הרבה יין, טוב ולומך ביין, עמד הרב סעדיה, אני רוצה לדעת, אתם היהודים כל היום צועקים השם בורא עולם, הם יש להם כל מיני אלילים, פעם עץ, פעם אבן, פעם יעלום, פעם כוכב, ופעם הם עומדי כוכבים ומזלות. אבל אתם אומרים שיש לכם אלוהים אחד, והוא לא נראה. תגיד לי, מי ברא אותו? מי היה לפניו? אז הוא יכול לענות עכשיו, אבל מה אני אסתכל את המלך ואת כולם עכשיו, שכולם ישתקו. אמר לו, אדוני המלך, סליחה שאני אומר, אתה שואל אותי שאלה פשוטה מאוד. אצלנו, היהודים, אפילו ילד קטן שהלך לכותב עכשיו, אז לא היה חיילר, היה כותב. בגיל 5 שולחים אותו, הוא יענה לך על הסנא. אמר, אתם היהודים תמיד צריכים תירוצים, שק של תירוצים, אתה שולט מה שבא. אמרו, לא, אני אוכיח לך. אמרו לו, הנה, אדוני המלך, אני יושב פה, יש לי ילד שלי, שנמצא בתלמוד תורה, אצל הפקולטה, ותשלח קיץ שני שטחים שלך, יביאו אותו משם. הוא יענה לך על הכל. הוא לא בסדר. הלך, הלכו את זה, הביאו את הילד, שלפו אותו מהמוטב, הביאו אותו בכרכרה, הוא היה מבסוט, כל הילדים מסתכלים עליו, בואו. סעדיה, הנה יחיה עלה לכרכרה של המלך, איזה כרכרה, גלגלים מזהב, איזה, אתה יודע, יש להם זמבורה. אתה יודע את הסיפור עם הזה, כשהיה אחרי ששת הימים, הלכנו בעיר העתיקה, אז היה אמר לי זה ערבי אחד, היו מדברים איתם, אוהבים לדבר איתם. הם לא יודעים עברית, אז אנחנו יודעים קצת ערבית מבית אבא, אז דיברנו איתם. אז הוא מספר איזה כעדה יש לו בן אחד אהבן. מה עשה הבן? הוא אומר, תערב, אני יש לי חנויות, שם היה הכביש הראשי שכחתי איך קוראים לו, רחוב סלאח א-דין, מה שמו. שמה, וזה, ואני רציתי הבן שלי גדל, אמרתי לו, בוא, אני אקרא לך אוטו. נתנה לו מתנה אוטו, לכבוד היום הולדת, אני יודע מה. בא לקנות לו אוטו. אז הוא, זה צעיר, אני יודע מה החברים שלו, קלאץ, מהלכים, אני יודע מה שיש שם, פלאגים, זה, מחפש, זה, מחפש. נכנס לאוטו, מתחיל לראות איך ההגה, איך ה... הוא נסע את האוטו, נסע עליו קצת, ממזבוט. אומר לו, אבא זה, הבן הזה, אין לו שכל מג'נון על ה... כמו... מה אתה אומר? אין לו שכל. מה, אמרתי לו, צא, צא, צא. לא ככה בודקים אוטו. איך בודקים אוטו? הוא נכנס בפנים, התחיל לנסוע, לפני שהוא נוסע, ניסע את הזמבורה. אתה יודע, הזמבורה זה התופעה, עדיין תופעה. אם בחוץ היה כזה, פעם היה אוטובוסים, אתה עוד לא נולדת. היה אוטובוסים של העיר העתיקה, לפני 50 שנה, כמו לפני 200 שנה. אוטומביל קוראים לו, טרמבל, הם אומרים טרמבל. לא יודע אם נגיד אוטומוביל, אז טרמבל. טרמבל, הוא היה, אפילו בינקר לא היה, היה איזה שלט, הוא עושה עם מנוף ככה. באוטו עושה ככה, זה שמאלה, ככה זה ימינה. כן, על זה הדרך. ולווינקר היה לו כמין איזה עניבה, זה כמו עניבה, צורת עניבה משולש, למטה פסים, פס אדום, פס כחול, פס זה שימשוך את העין. יענו, שוב, תסתכל. טוב, ויש לו איזה זמבורה למעלה כמו מצוצרה. פופופ, פופופ. אז הוא אמר לבן שלו, איך בודקים אותו? עושים מה זמבורה. אמר, אם זמבורה כועס, לא אותו כועס. העיקר זה הזמבורה. טוב. אז ככה היה,
השכנים שלנו, מה נעשה? שיהיה בתיהם כבריהם, כמו שהיה להם אתמול בלילה, יהיה להם כל המילות ככה. אני רצות, כולם. קבעו באדמה ולא יצאו משם. אז בקיצור הדברים, רב סעדה גאון הגיע הילד שלו. איזה ילד חמוד, קטנצ'י כזה, אבל פיקח. איך אומרים? מעט הכמות ורב האיכות. הוא כמה הוא קטן, ככה הוא ענק. אז עכשיו הוא אפילו לא רואים אותו. פספס אומרים בערבית. יאנו, כסאית, כולו כסאית. עשבו לו שולחן, שם על הבמה, ועל השולחן שם כיסא והעמידו אותו, הוא לא התפלגל, לא התפלגל, לא התרגש. ילד, ילד, ככה. עומד הילד, מסתכל על המלך, משתחווה לו, אומר אדוני המלך, עליק סלאם, אמרו ברכתו, כל מיני יודע איך קבלת פנים לעשות, פתיחה. טוב, אומר לה המלך, שמיש מה העד לי? לא, מנסה, אני שומע, אני מקשיב. אומר לו, אני שואל לך שאלה, ואני, אם אתה לא יודע, אני לא נורא. הוא אומר, לא, למה אתה אומר אותה? אני לא יודע. אולי אני כן יודע. אמר לי, אבל איזה ילד זה, לא ראיתי כזה. טוב. אז הוא אומר לו, אז תראה, היום כזה. הוא אומר לו, תגיד לי, הקדוש ברוך הוא, מי היה לפניו? אמר לו, סליחה, אדוני המלך, מה יש לך על השולחן שם? אמר, צלחת, מה זה? צלחת של מה? מה, אגוזים? אמר, אדוני המלך יכול לספור את האגוזים? אמר, כן, לקח, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. אמר, רגע, אדוני המלך, אחד, מאיפה התחלת? איך התחלת? לפני האחד, מה יש? לא אין כלום. אומר לו, לפני הקדוש ברוך הוא, אין אף, אין כלום. אמר, אין כלום. אומר לו, הנה האגוזים האלה. אתה התחלת מאחד, נכון? אמר לו, ומאיפה אתה יודע את זה? תן המלך להבין, אז היית אחד. אומר לו, אנחנו אומרים, שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני, אחד. מה זה אחד? יחיד ומיוחד. לפניו לא היה כלום. ואמר לו, איך אתה יודע את זה? אמר לו, כי יש ספר יצירה. אבא שלי כותב עליו פירוש. ספר יצירה זה בו נברא העולם, שמה, כתב אותו אברהם אבינו. יש עליו פירוש של סעדיה גאון. יש המון פירושים עליו. אחד מהם של סעדיה גאון. הוא כותב שם, ולפני אחד, מה אתה מונה? זאת אומרת, כשאתה סופר, אתה אומר, אחד, שתיים, שלוש, ארבע. אין לפני אחד כלום. והשם יתברך, אחד. אמר לה, אבל איך אתה? קצת, אבל תודה, יש לי עוד שתי שאלות לשאול אותך, והן מאוד קשות. אני לא יודע אם אתה יכול לענות. אז הוא אומר למלך, אדוני המלך, אל תהיה בטוח שאני לא עונה. למה אני נכנס לשאול אותי, אתה אומר שאני לא יודע? אני כן אדע. אמר לו, טוב, אם תדע, אתה לא יודע איזה מתנות אני אתן לך. גם אם לא תיתן מתנות, אני אענה. אמר לו, תגיד לי, הקדוש ברוך הוא, לאיזה כיוון הוא פונה? איפה הפנים שלו? למזרח? למערב? לצפון? לדרום? אז הוא הילד באמצע שואל את המלך, סליחה, אדוני המלך, למה אתה רוצה לדעת? הוא מתראה כבר, הוא הקרן, זהו, לפני שהוא עונה תשובה, הוא שואל אותו למה. ולא, אני רוצה להקריב לו קורבן, אני רוצה להגיש לו איזה מנחה, איזה מתנה. אז איזה כיוון אני אלך? אני לא יודע, צפון, דרום, מזרח, מערב. אמר לו, אדוני המלך, יש לך נר? אני בטח. יד המלך מסתכל על אחד החיילים שלו, כדי ממונים, ישר, הוא מבין, במבט, רץ, הביא לו שם לפיד, אש, לא מהכנסת,
דתית אמיתית, אבוקה. הביא לו דתית, הבדיק את הדתית, ואיזה אש יוצאת, איזה יופי של אור, וואו, וואו. אפילו תאמין, ניסה הטקס ביום העצמאות, לא חלם להדליק משואה כזאת. איזה אור, עמוד האש, איזה 4-5 מטר לגובה. אז הילד מסתובב ככה מסביב הזה, עושה הקפות, מה, עושה שמחת תורה, הוא אומר, לא, מסתכל. הוא אומר, אדוני המלך, לאיזה כיוון האש בונה? צפון, דרום, מזרח, מערב, תגיד לי, אדוני המלך. אני אומר, מה פירוש? זה אש, זה לא צריך להגיד, באש כיוון. בספסל, כיסא, חפץ, ארון, אז יש בבית דיון לאיזה כיוון לשים, באיזה קיר, באיזה מקום, או איפה פותחים חלון, או מאיפה הכניסה, אבל זה אש. איזה דבר מוכני, זה לא פיזי, זה פיזי, משהו באמצע. הרמב״ם כותב שהיסוד האש הוא האמצעי בין העולם העליון לעולם התחתון. להסביר לנו מה זה דבר מוכני. זה אומר לו, כן, אז ככה הקדוש ברוך הוא. אין לו ימין ואין לו שמאל ואין לו אחור ואין לו פנים. איך אתה מוציא? אתה מוציא לי תשובות. אז אם מצאת אש ואתה, אבל לא, אדוני המלך, אנחנו למדנו בתורה, כי אדוני אלוהיך אל קנה הוא אש אוכלה. כתוב בתורה, משה רבינו אומר שהקדוש ברוך הוא כביכול נמשל לאש. וכמו שבאש אתה לא יכול להגיד לכיוונים, אז ככה והקדוש ברוך הוא אתה לא יכול להגיד לכיוונים. ולא תשמע, ניצחת אותי, שתיים מול אחד. אבל יש שאלה שלישית, אני בטוח שאתה לא יודע את התשובה, אבל אני אשאל. אני לא יודע מה לך, תהיה בטוח. אמר לו, תגיד לי, הקדוש ברוך הוא, אתם אומרים, וכך כתוב בתורה, שהוא ברא את העולם בשישה ימים, ונח ביום השביעי. זה מה שבית המשפט העליון לא יודע אפילו. כזה מסכנים, צריך ללמוד איתם ספר בראשית. וישבות ביום השביעי, ויברך אלוהים את יום השביעי, עשו אותנו עם של עבדים. הבנת איפה הם שמים אותנו? תעבוד 7 ימים בשבוע, 365 יום בשנה, 24 שעות סביב השעון. אין מנוחה, אין כלום. אפילו ההוא משדה בוקר שהיה עומד על הראש כל בוקר, אתה זוכר? היה עומד על הראש חצי שעה כל בוקר. היה לו שכל. היה להם שכל. הוא אמר שצריך יום מנוחה. עשו חוק. הם באו היום, ביטלו את כל החוקים בעבר פיהם. לא יודע, מי בחר אותם, מי מינה אותם, חבר מביא חבר, חברה מביאה חברה, כמו הראשון, ככה השני, ואצא העגל הזה. מה נעשה? זהו, אז הם כאן צולטים, אבל התורה נצחית, והשבת היא עוד יותר נצחית. אין לא יעזור לאף אחד. אבל בקיצור, הוא אומר לו, אתם אומרים שהשם ברא את העולם שישה ימים, אבל וינח ביום השביעי. תגיד לי, מאז עד היום, מה הוא עושה? במה הוא מתעסק? אם הוא הספיק את כל העולם הזה לגרור בשישה ימים, זה אומר שהוא יודע לעשות דברים מדהימים. ודאי, כל יכול. אבל מאז עד היום מה הוא עושה? מה עשה הילד הזה? בנו של רב סעדיה גאון, אומר למלך, אדוני המלך, על מה אתה יושב? לא פשוט מאוד, מה שאתה רואה? כיסא המלכות. אומר, אדוני המלך, אתה יכול לקום מהכיסא? אז הוא כאן. אז הוא אומר לו, אדוני המלך יכול לשבת? ישב. אדוני המלך יכול לקום? אמר, מה זה כאן? הוא אומר, תקום, מה יש? אז הוא כאן. אומר לו, אדוני המלך יושב, ישב. אז אני המלך, עוד פעם אחת, רק סליחה.
תקום, אומר תגיד לי מה זה פה, גן ילדים, אוגה, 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 לשבת, תקום, לשבת, תקום, מה זה? אבל לא, אדוני המלך, אני לא צריך להמחיש לך. עכשיו תשב, מכה. אבל אתה יודע מה הוא עושה מאז? הוא מקים ממשלות ומקים ממשלות. אתה רואה איזה מלך בעולם הודח, איזה מלך קם, איזה מלך מת, איזה מלך עשו נגדו הפיכה, יש בקטלוניה, יש בספרד, כל פעם יש באיזה מקום מהפיכה, מהפיכה עולמית. אומרים ביידיש אינקילאב, אתה יודע מה זה אינקילאב? אם שמעת ברדיו, זה הפיכה. אינקילאב, בדיוק זאת המילה. מקלוב זה הפוך. מדרו כולם, כולם מדרו הרוחים. בואי נעזור לך את האמת, אני פעמים חושב על ראשי המחבלים שמתו, משעמם להם שם בגינם, הם צריכים חברים, צריך לשלוח להם מדי פעם, קצת חברים, כמו בלילה שלחו שלושה, לא יודע כמה מהראשים שלהם, בעזרת השם הלילה ילכו כמה מהם ככה טובים, שיהיה להם לא משעמם, ככה יהיה מעניין. אז בקיצור, הוא אומר, זהו. אומר לו, מה? אומר, אדוני המלך, אל תיזהר, אל תתעסק עם הקדוש ברוך הוא יפיל אותו מהכיסא. הוא יסלק אותו, יביא מישהו אחר במקומו, נכבלה. מה לא, מעיינה? הצחת אותי. אבל איפה זה כתוב? אתה יודע, היום כל דבר שאתה שואל מישהו, אתה אומר מישהו, איפה זה כתוב? לא זה כתוב. בספר דניאל, אומר לו, דניאל אמר, הוא מהקל מלכים, והוא מהעלה מלכים. הוא ממליך מלכים, והוא מסלק מלכים. אמר לו, אז אתה רואה מה הוא עושה מאז, עד היום? לא עושה. נתן לו מתנות, לשלח אותו לשלום. ככה הייתי איזה פעם באיזה ספר עתיק יופי, שכחתי מה קוראים לו, שלא היה לו שם, לא יודע, היה חסר בהתחלה, בסוף, אבל זה מעשה שמלמד הרבה חוכמה והרבה מוסר, ומיישב קצת את הדעת להבין את האמונה בשם יתברך. זה היה כוחו של אברהם אבינו. אני אסיים במילה אחת. ואם תרצה, אתה מוכן לחכות, עוד סיפור גם. כן. בסוף הפרשה, יש לנו את פרשת העקדה, אומרים אותה כל בוקר. ומה היה בעקדה? שם, יש לה חבר'ה למלאך, וקרא מלאך את השם אל השם. מלאך את השם אל אברהם, ואומר, אברהם, אברהם, אל תשלח את ידיך אל הנער, ואל תעש לו מחינה, אל תעש לו מאומה. טוב, אז מיד אברהם אבינו רואה עין אחר, נאחז בסבך בקרנב, רואה לך אברהם, וקח את העין ועלה לעולה תחת בנו. עכשיו טוב, אמרנו, אל תשלח אליך אל הנער, ואל תעש לו מאומה. מקשים הפרשים, היה צריך אברהם אבינו, נרים רגליים וללכת, די כבר חושב, הנה יצחק בחיים, נחזור לשרה, נודיע לה שהנה יצחק חזר, והכל בסדר, וזה. לא, אברהם אבינו נשאר שם, ועוד פעם המלאך השם קורא לו מהשמיים, ואומר לו, יען, כי עשית את הדבר הזה, ולא חסרת את בנך, את בנך, כי בריך, אבריך, ואבא, הרבה. עכשיו, הגמרא שואלת את השאלה הזאת, למה אברהם אבינו לא זז משם ונשאר? הגמרא משיבה דבר מדהים, שהוא אמר לו, תשמע, הלו, אני אפילו לא יודע מה אמרתי, אבל איך העולם הוא? אז הוא אומר לו, גמרא אומרת, שאברהם אבינו לא הולך, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אברהם, תחזור לביתך. אומר לו, אני נשבע
שאני לא זז מפה, עד שתבטיח לי תשמע לי. אמר לו, מה אתה רוצה? אמר לו, כל פעם שבניי יהיו בצרה, אתה תכעס עליהם, תזכירו לבניך את העקדה, תרחם עליהם. ואז אמר, בי נשבעת מיום השם, קיין, אתם עשית את הדבר הזה, ולא חסכת, לא יחד עליך, הבא ויצרחה, כולי. אז מה קרה פה? מה היה פה? למה זה יצא התפעלות? אז עכשיו הגיע הסוף של הסיפור. היה, שמעת פעם על הרב אריה לוין? הוא היה חמיד של הרב אלישיב. הרב אלישיב נסע את ביתו. הרב אריה לוין, זכיתי להכיר אותו, הוא היה אחד העם ברחוב, פשוט שבפשוטים. והמנהג שלו היה מדי יום. אני אספר לכם מה שאני זוכר, ב-50 שנים, עד לפני 50, ב-60 אולי, כן. מה שאני כן זוכר. אני לא מדבר תרום המדינה, זה אז לא הייתי, אבל אני יכול להגיד לכם בערך. הוא היה הולך לבתי הכלא, בתי המעצר, בירושלים, לבקר את כל העצורים שיש. לא משנה אשכנזים, ספרדים, דתיים, לא דתיים, מהסוג הזה, מהעולם התחתון, העולם העליון, כולם. יום קבוע. וכך היה מנהגו, הוא היה נקרא רבן של האסירים. גם היה לו מנהג, היה הולך את החולים שערי צדק, היה מבקר חולה, אומר לו רפואה שלמה. כל המיטות, כל החדרים. אני זוכר שאימי, עליה השלום, הייתה סוכרת בית חולים, גם כן הוא בא, אמר רפואה שלמה, איך החולים היו מקבלים חוזק ובריאות, משהו. אז הוא, זה מסופר עליו, שלפני קום המדינה, היו העצורים אנשי עצב, אנשי לחי, היו עוצרים אותם, עוצרים אותם שם בכלא, עד היום נמצא החדר של הכלא במגרש הרוסים, יש שם החלק האחורי, ליד איפה שבנו את בינה לעיריית ירושלים, ושם, אז הוא היה בא לשם, נכנס, מבקר את העצורים, ושואל אותם, צריכים תקידים, צריכים איזה אוכל, צריכים איזה משהו, קידוש בשבת או מה, הכל היה דואג להם לכל. והכל בהתנדות, לא, אף אחד לא, הוא לא קיבל מזה לא תקציבים ולא משכורות ולא שום דבר. אז לא היה על הרבנים של היום כך. קיצור, יום אחד, אז מה היה קורה? מזה פעם, בעצם היו עושים פעולות, הלחי בעיקר, פעולות, לא קוראים לזה פעולות טרור, מיד היו עושים בירושלים, היה שם מביאים גדרי דיין וחוסמים את הכביש. עוצר, ומכריזים עוצר. אוי ואבוי לו, כשיוצא, שמים עליו זיקים. אז הוא, תמיד היה לו, הוא שהיו נותנים לו לעבור מהצד, והם מכירים אותו, הבריטים, כולם. אז היו מכירים אותו, נותנים לו ללכת. היה יום אחד שהייתה באמת פעולה, והוא הצליח להגיע מהבית שלו, זה היה בשכונת כנסת, זה היה שערי חסד בירושלים, מי שמכיר, גם לנורה, אחרי זה שם הוא היה גר, אחרי השוק של מחנה יהודה. ומשם הוא הלך על מגרש הרוסים ברגל, דרך כל מיני סמטאות, הגיע על מגרש הרוסים. הגיע לשער של הכלא, כמו כל יום. אז שם היו יושבים קבוע, כך סיפרו לי, לא שם. הקצין הבריטי, ואיתו שני שוטרים, יהודי אחד, מוסלמי אחד. ככה היה שיהיה נציגות מגוונת, יענו, איזון, יענו הבריטים כאלה צדיקים והם שומרים על איזון, על ניטרליות. טוב, אז אמר לו המפקד, הרב היום אין ביקורים. אמר לו, לא, אבל אני לא באתי בשביל זה, אני יודע, עשו היום איזה טרור, הרגו איזה שני בריטים, שלושה, אני חשבתי 2 מיליון, 3 מיליון, אמרו רק 2 מיליון, כן. עגבו, אז אני לא זה, אני באתי רק לבקר את היהודים, לקרוא איתם שמע ישראל, להגיד להם, להניח להם תפילין. אמרנו, לא, אין, זה ההוראות. אז היהודי, אז רב אריה הלך, תשתובב, היהודי אומר לבריטי, אדוני הבריטי, אדוני המפקד,
היהודי הזה מתנדב, הוא לא... הוא אמר מה אכפת לי, הוא את המשכורת שלו יקבל, כי הוא עשה את התפקיד שלו, והמקום לא היה פתוח, הודה השם. אבל לא, הוא מתנדב. מה פתאום מתנדב? עזב אותך. יש יהודי מתנדב, אין דבר כזה מתנדב. אבל לא, הוא מתנדב. טוב. והנה, לא עבר חצי שעה, ואחר ילדים לא התייאש, הלך מסביב, הלך מהכניסה האחורית, בסוף ראה אותו איזה קצין אחד שמכיר אותו, מהר הכניס אותו מאחורי הבניין. הוא נכנס. ואז הלך במסדרון, נכנס לעצורים, נניח להם תפילין, קרא את שמע ישראל, עמד להם הכל, מה שצריך להגיד, מה זה, הכר מי שוחרר, מי נעצר, מי זה, כולם. פתאום המשמרת של הבריטי, והזה התחלפה. אז הבריטי חזר ללכת לחדר שלו, לאכול שם זקנבות, אני יודע מה. שם לאכול משהו. פתאום הוא רואה את רב אריה לוין בתוך המסדרון. וואו! הוא צועק, מתנדב, מתנדב, מתנדב! אמרו לו, מה קרה לך, החברים שלו, המקצינים? אומר, אתם לא יודעים, זה לפני חצי שעה בא בשער, רצה להיכנס, אמר ליהודי, תכניס אותו, הוא מתנדב. אמרתי, לא, הוא לא מתנדב. עכשיו שאני רואה שאפילו שלא הרשיתי לו, ולא נתתי לו להיכנס, והוא כן נכנס, זה סימן שהוא מתנדב. זה, כי אם הוא היה מקבל משכורת, מה אכפת לו? הוא חותם את הכרטיס, היום אני הופעתי, וזהו, לא קיבלו אותי, כן הכניסו אותי, לא הכניסו אותי, זה לא העסק שלי, זה לא העסק שלכם. אומר, זה מתנדב. לאותו דבר, אצל אברהם אבינו. אברהם אבינו בהתנדבות, בשמחה, באהבה, בא להקריב את בנו. יחידו! אהובו. ואחרי זה הקדוש ברוך הוא אומר לו, אל תסלח לך על הנער. הוא עדיין, הוא אמר, אני מתנדב, אבל אני צריך להקריב איזה קורבן שלא יהיה היום לחינם. אז הוא חיפש, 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 מצא עין. ומה כתוב בגמרא? משהו מדהים. הקרנות של העין היו מסובכים עם העץ, ובא השטן בכבודו ועצמו, והיה מסבך את הקרניים. הוא מוציא אותו מכאן, תורס את הקרן השנייה, תורס את זה, וניסה להפריע ולהפריע, ואברהם אבינו התעקש, ועמד עד הסוף, עד ששחרר את העין, ויעלהו לעולה תחת בנו. אחרי התורה ככה מזכירה, במפורש, בצורה מודגשת. זה פה תבין. בשמיים היה רעש גדול, כל המלאכים נדהמו, איזה כוח, איזה רוח התנדבות. יש לו לאברהם אבינו, זה מסירות. אז בי נשבעתי נאום השם, כי אה אשר עשית את הדבר הזה. עכשיו מובן, מה זה הדבר הזה? איזה זה? אלא זה שהתנדבת. גם התנדבת, ואפילו זה שאמרו לך שאין צורך, אתה לא ויתרת. אז ברך אברך. מבקש מהקדוש ברוך הוא. שיברך את עמו ישראל. אמן. בשקט, בשלווה. אמן. בבריאות. אמן. בפרנסה טובה. אמן. בזיווגים טובים לילדים. אמן. ולבחורים ולבנות. אמן. ולכולם. אמן. חיים טובים ומאושרים. אמן. לנו ולכם. אמן.